מחנות שלוש, כאן שלוש, מג"ב, כרמל ודיטה. והוא בעל יתרונות משמעותיים על פני אמצעי גישור אחרים בחיל ההנדסה. ראשית, הוא בעל יכולת גישור על שתי תעלות מנתות. שנית, הוא מאפשר תנועה לכל כלי רק... פות חיר ובשילוב טנקים וכוחות הנדסה על מנת למצות את היתרונות היחסיים. ניתן לראות דרג ייצוגי עובר כעת את המכשול במעבר תחמושת, מזון וציוד. האספקה תוצנח לאחר תיאום מקדים. הרמ"ר כאמור. צפים יחד בתצוגה של קרב משולב, אני חייב להגיד, תצוגה מרשימה. הציגה פה את היכולות, גם החד-חיליות וגם הקרב שמשלב את כל החילות ביחד לכדי משימה מבצעית אחת עם רעיון מבצעי ועם היגיון. קשה לי לחשוב על אתגר יותר קשה לאנשים צעירים מאשר להוביל אנשים לתוך האש. בתור מי שעבר שם. אני לא חושב שהאנושות מזמנת למישהו בגיל הזה אתגר יותר קשה מאשר להוביל אנשים בתוך אש. על מנת לעמוד בייעוד הזה, המקצוע שלנו הוא הלחימה, הוא המלחמה, והמבחן שלנו הוא התוצאה של המלחמה. אנחנו גם כולנו צריכים להבין את האחריות הגדולה שמוטלת על כתפינו. אני מקווה שאתם מבינים שאנחנו עשינו כאן הצגה, ובמלחמה נשאף לעשות את הדברים גם בהתאמה יותר מבצעית לשטח, ובעיקר בלילה. אבל בהחלט היא נתנה, אני חושב, השיג את המטרה להציג את היכולות הללו, והן באמת מרשימות. תזכרו שבסוף כל הדבר הזה יהיה הרמה של ברזלים ופיצוצים, אם זה לא יופעל בידיים מקצועיות, בידיים שלכם. שיהיה בהצלחה ותודה רבה.